זה יום לא טוב. כן. כי ביום נורמלי אתה רואה פה את ראש הנקרה. את קריש אתה רואה מכאן? לא. לא. יש לו גבול. יש גבול טוב, זה רחוק. בואו נתחיל עם זה שמעולם לא היו הסכמות בין ישראל ללבנון על קו הגבול. לא ביבשה ובוודאי לא בים. אז עוד עכשיו יושבים הצוותים שם, זאת המפה שהם דנים עליה. כן. פחות או יותר. צריך לעשות שם גבול. כן. איך עושים את הגבול הזה? מצופה לי. לא. מחלקים חצי-חצי. הים פשוט לא עניין אף אחד, עד שהתברר שהוא עשיר ומעשיר, ויאללה מלחמה. מה ראית? דוחיפת פה, אה? פה יש פה ארבע. כן? שתי זוגות. יש לנו שלדגים. יש לך ים. ונקר. כן? ודוחיפתים. מה לעשות ששדות הנפט או הגז, במיוחד הפוטנציאלים, המאגרים למטה, לא מתייחסים לגבולות. תגיד, והאסדות הן פה מעבר לעצים, נכון? כן, כן, אם אתה תלך לפה, ביום טוב אתה רואה את זה, ביום פחות זה... יש כאילו אובך סביבה. זה כאילו מטריד אותך שהן קרובות? זה מטריד. והנה עוד משהו שכדאי שתדעו. אסדת קריש היא לא הסיפור. האסדה באופן ברור בתחומי המים הטריטוריאליים של ישראל. קריש לא רלוונטי, צריך להוריד אותו, הוא לא בדיון בכלל. אנחנו מדברים על הטריטוריה הזאת שהצגתי לו. קריש נמצא מדרום לכל... קריש שלנו. כן, זה... חד, חלקה, אין טענה לבנונית, אין כלום. הטענה הלבנונית קיימת, אבל היא לא רלוונטית. לא רלוונטית, אוקיי. זה הקו החדש, הקו האדום פה, זה קו חדש שהלבנונים הציגו באוקטובר 2020, ואפלא ופלא הוא מתיישב באמצע מאגר קריש. אבל אף אחד לא סופר את הקו הלבנוני הזה, בוודאי לא המתווך האמריקאי. כולם ידעו שהדרישה החדשה משנת מאוקטובר 2020 של הלבנונים היא לא רלוונטית. אי אפשר לקום בבוקר ולהגיד אני מזיז את הקו. אפשר, אבל זה לא... אפשר להגיד, אבל זה לא תופס. הסכסוך האמיתי הוא על מאגר גז חדש, עתידי, משולש שטח ימי, עשיר כנראה במשאבים. וחכו חכו, או תדברו הרבה על המאגר ששמו קנה, שכל צד רוצה יותר חלקים ממנו. לקריש נגיע בהמשך, קודם לאסדה הקרובה יותר. ג'סר א-זרקא, כפר הדייגים, חם פה קודם כל, משהו שקרוב ל-40 מעלות בימים האלה. קודם כל נראה מקום יפה. אהלן, יש דגים או אין דגים? יש. יש? כן. זה תקופה טובה לדגים? לא, עכשיו העונה. לא העונה? כן. מה, בורי? מה עוד יש? יש בורי, לוקוס פרידות. וואלה. כן. האסדה שם, איך היא מה? איך היא נקראת? זו אסדת לוויתן. זאת הלוויתן. כמה זה רחוק? 9 קילומטר מהחוף. 9 קילומטר מהחוף. עכשיו תגיד, כמה אנחנו אפשר להתקרב לאסדה? אוסרים עלינו להתקרב לאסדה בכלל, אבל יש רדיוס של 5 קילומטר מסביב שאסור לך להתקרב. ואנחנו, הדייגים, שאנחנו חלק אינטגרלי מהזהות ומהתרבות של הים, אנחנו הופכים לאויבים, והיא מקבלת לגיטימציה בזכות קיום. אנחנו יוצאים לשייט לאסדה. זה עוד לא עשינו, אבל צריך פעם בחיים לעשות, לא? כן. אוקיי, יאללה. זה ג'סר א-זרקא שם? זה ג'סר א-זרקא. וואי, זה יופי. זה נוף, יפה. איזה יופי. זה ג'סר א-זרקא. נכון. שם זה קיסריה. בסך הכל טיול נחמד, מה? כן, זה... שמע. כן. בשבילנו הים זה חופש. כן. הוא מזין אותנו באופטימיות, בתקווה. תגיד, ומתי הם התחילו להתרגז עלינו, באסדה? כשהם יראו אותם? כשנתקרב? כן. איך שנתקרב ממש, לפני שאתה מתקרב לגבול, שאסור לך להיכנס, הם כבר ישלחו שיטור ימי. חייך. כן. כן? עדיף שער, זאת אומרת... שיטור ימי. מה שנקרא מוגן היטב, כן? יש להם כוח. כן. מהכלכלי, כמובן. זה מדובר בטייקונים מאחורי כל העניין הזה. בג'סר א-זרקא זה היום יום. הפרנסה. 15,000 תושבים, רבים מהם דייגים. כבר התרגלתם לזה שיש פה אסדה, נו. זה כבר חלק מהנוף שלכם. זה פגע בנוף. לא, פגע, ברור. פגע, כן. זה פגע בנוף. תשמע, אין לנו כוח. אף אחד לא שמע אותנו. מה, מישהו שומע אותנו? אתה יודע, זה מאבק אבוד. האסדה בולעת להם שטחים. והדייק נעשה מסובך ופחות זמין. כל המשפחה אצלך דייגים, אני רואה. דור שישי. דור שישי? כן, כן. זה דור השמיני. הדגים כבר מכירים אותך. פשוט, תמיד, שהטייקון שולטים שם. לקטנים? כן. אין מה להתקרב. אין מה להתקרב. אומרים לכם שטח צבאי סגור. שטח צבאי סגור. ככה. תשמע, אנחנו בסדר. אנחנו רוצים גז ואתם רוצים פרנסה.
ודרך אגב, השדה ממנו נשאב הגז עצמו נמצא 100 קילומטרים בתוך הים. הוא מגיע בצינור לאסדה וממנה לחוף. ועליה הופכים את הגז למוצר שימושי. המטרה היא בעצם להגן על החופים, נכון? זה הרעיון הכללי שתכף נדבר עליו. אז השאלה את מי אתה שואל? בראייה שלי המטרה היא להגן על החופים שמשמשים אותנו להרבה מאוד צרכים. הים חשוב לנו. הים קריטי למחייתנו. צריכים לעשות הכל שלא לפגוע בו. נכון. זה הרעיון, נכון? נכון. באופן בגדול. נכון. ובנוסף, אני רוצה לומר, חשובה גם הביולוגיה הימית. כן. והיא יקרה מאוד לליבי. אבל דווקא בקרבה תמונה סכנה. בוא נדבר על הקריש עמוק. כן. אוקיי. אוקיי. שזה פחות מאיים עלינו, נכון? מבחינה ירוקה. בוא נקרא לזה ככה. נכון, פחות מאיים על החיים של בני אדם ועל החיים התקינים שלנו ועל הכלכלה שלנו. כן מאיים מאוד על הסביבה הימית, אבל אני מפריד בין השניים, ואני אסביר. באסדה, או בכלל, בכל אסדה יש חומרים מסוכנים. כן. במקרה של אירוע, בין אם זה רעידת אדמה, בין אם זה אירוע ביטחוני, בין אם זה כשל טכני, והיו רבים כאלה לצערי בעשורים האחרונים בעולם, יש שפך של חומרים מסוכנים לים. מקרה שהוא מגיע לחופים, קשה מאוד לטפל בזה. יש הטוענים שגם זה יכול להימשך דורות. דרך אגב, גז נשמע חדשני ומתקדם, אבל הוא לא אנרגיה חלופית, הוא מזהם. ורק השבוע קבע המשרד להגנת הסביבה שהוא מזהם מאיים במיוחד. גז, על פי דוח שהיה ממש לאחרונה, נכון? של המשרד להגנת הסביבה, גז, שהוא מזהם, הוא אחד המסרטנים היותר גדולים שיש. הייתה השוואה שם בין תחנות פחמיות לתחנות גזיות. תחנות פחמיות, ובזה התהדרו כל השנים במשרד האנרגיה, מפחיתות את הזיהום בשני פרמטרים, תחמוצות חנקן, תחמוצות פחמן. תחנות גזיות, הזיהום בחומרים חשודים ומוכרים כמסרטנים גבוה מאשר התחנות הפחמיות. את זה לא הזכירו השנים, והשנה המשרד להגנת הסביבה מוציא את זה בצורה מאוד ברורה. שזה די מדהיק. זה מדהיק, כן. אז המשוואה בין גז לפחם היא כבר לא חד משמעית. הגז לא כל כך ירוק כמו שאנחנו חושבים. גז לחלוטין לא ירוק. קריש היא אסדה עמוקת ים. 90 קילומטרים הרחק מהחוף לא מסכנת את היום-יום של תושבי החוף, אבל דורשת הבטחה מורכבת. וכאן הסתובב כסף גדול. ברגע שהשיקולים הם קצרי טווח ומוטים פוליטית, הנזקים שנגרמים הם איומים וחלקם בלתי הפיכים. אחר כך מציגים להרחיק כדי לקנות ספינות. אחרי שמשיגים את הקניית ספינות, מחדש מקרבים. השיקולים פה הם, אולי זרים זה מילה חריפה מדי, כן. אבל הם, לפחות הם קצרי טווח. אז מה בדיוק קורה כרגע? יש מסע ומתן. אנחנו משערים מה קורה שם, ואנחנו יודעים שטובי אנשים... ברור שתהיה סוג של פשרה. על הטריטוריה תהיה פשרה. לא יכול להיות אחרת, אנחנו נקבל פחות ממה שיש כאן, כי אחרת על זה כבר מוסכם. לא, המשולש הזה יתחלק חצי-חצי. אנחנו נקבל חצי, הם יקבלו חצי. שוב, אסדת קריש לא עומדת לדיון. האמריקנים לא מכירים בדרישת לבנון על אזור קריש. קריש תמחק, אין יותר קריש. אין יותר קריש. לא מדברים. פה יש מאגר חדש. חדש? כן, נקרא קנה. כן. הוא לא רלוונטי לשום דבר. כל מה שאמרנו עד עכשיו, קריש לא במשחק. יש כאן אוצר טבע של לבנון ואנחנו מתווכחים אליו. כן. המסע ומתן על אזור ובו מאגר עתידי. הקנה שמו. וכנראה שתהיה חלוקה שוויונית, אולי מתרון זעיר ללבנון. הנקודה העיקרית שבניגוד למה שנורא אוהבים אצלנו לדבר על מאזן אימה כן. ועל הרתעה, פה אנחנו אומרים שיש שותפות אינטרסים כלכליים, כן. וזה הרבה יותר חזק ממאזני אימה והרתעה. האינטרס שגם ללבנון יהיה גז, גובר לדעתי על זה שלנו יהיה עוד 20% גז. כן. ולכן לשני הצדדים יהיה אינטרס כלכלי לשמור על זה, להתעשר מזה ולהתפתח. סוג של מחויבות הדדית בין ישראל לבין לבנון. כן. כשאומרים שיש פה מאגר, יש פה דרך ארוכה עד לשלב שבו הגז יוצא החוצה. צריך ללכת ולבדוק ולעשות בדיקות ולראות כמה גז יש, והאם זה רלוונטי והאם זה כלכלי. ואחרי שכל הדברים יוצאים טוב ויש גז נהדר ורק צריך להוציא אותו, אז מגיע מסע ומתן. כמה רוצים ומי? כמה מקבל כל אחד. יפה. ונכון, יש את העניין של חיזבאללה. הוא אפילו תקף בקריש, בהשראה האיראנית. תקפו, ואיך נאמר בעדינות, תקפו בזהירות. לנסראללה, לחיזבאללה, אין עניין להיכנס לאימות בימים האלה. כן. יש להם אינטרס מובהק כן. לשחק על הגבול, לנסות לשחות, אבל לא להסתבך. הבעיה היא השחקן השלישי, איראן. כן.
לאיראן יש אינטרס לסבך את ישראל. לחמם את האווירה. לחמם את האווירה, במיוחד על הרקע שאיראן לא מצליחה להתגונן בפני תקיפות חיל האוויר שלנו והמודיעין שלנו שכנראה יושב להם עמוק בקרביים. השורה התחתונה, האינטרס הכלכלי יביא הסכם בקרוב. כולם רוצים את הגז, ואפילו לרוסים יש אשליות לקבל כאן אפשרות ביצוע, והם יודעים מצוין לשאוב גז, אבל האמריקנים והחברות שלהם שולטים בעניין, וביידן לא ייתן לאף רוסי להתקרב לגז כאן. למדינת ישראל יש אינטרס ראשון במעלה לפתור את המחלוקת הזאת בדרכי שלום. זה, אין מה ללכת לזה למלחמה, זה פתיר. אנחנו גם לא מאבדים פה שטח, זאת אומרת, הרי אנחנו סרטטנו קו והם סרטטו קו. זה עוד צעד בהשתלבות חיובית של מדינת ישראל במזרח התיכון. שני הצדדים יש אינטרס שההסכם הזה ייחתם ויתקיים. מאוד. ואנחנו, ישראל הקטנה, בדרך להיות מעצמת גז, עד שתבוא אנרגיה חלופית אמיתית. ובינתיים זה כוח לא קטן.